אלפים היו שם בבית הלבן. ובכל זאת הגמרא שואלת מהי חנוכה. אחרי 600 שנה של חנוכה שואלים מה זה חנוכה. כי באמת מי שקצת מתבונן בחנוכה זה פלא גדול מה זה חנוכה. המסקנה שלי תהיה בסופו של דבר, אני אוכיח לכם את זה, שיש שני חנוכות בכלל. יש חנוכה ארץ ישראלית ויש חנוכה בבלית. אנחנו חוגגים חנוכה בבלית ולא חנוכה ישראלית. מה ההבדל? אני תכף תראה את ההבדל עצום. בארץ ישראל יש בית מקדש, בארץ ישראל יש מלחמות. מלחמות של עם ישראל זה נקרא דבר חשוב. אנחנו לא כך אוהבים מלחמות, אנחנו אומרים תמיד שלום. הברכה שאנחנו ברכים אחד את השני זה שלום, זה לא מלחמה. בכל זאת, איך אנחנו קוראים לאלוקים? יש שם איש מלחמה. בעל מלחמות. כשהפרסים באים ואומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים מלחמות כדי שזה יעזור ליהודים ללמוד תורה, והקדוש ברוך הוא, מלחמות זה שלי. חדש. בנוסח הבבלי אין על המלחמות. ועל הניסים, אין, על התשיעות, אנחנו אצלנו בסדר אשכנזי יש ועל המלחמות, הספרדים אין ועל המלחמות. אין. הם בבלים. בבבל אין מלחמות. בבבל יש שלום כל הזמן. יש אוטונומיה יהודית 1500 שנה יותר, אין מלחמות, שם השקט, שם הכל מנוחה. רק בארץ ישראל יש מלחמות, פעם חשמונאים, פעם עם רומי, פעם עם השומרונים, רק בארץ ישראל יש מלחמות, בבבל אין. מה היה, היה מלחמה עם שומרונים או זה סתם? היה מאבקים מתמידים. כמו מלחמה גם כן, היה, הם הסיתו את אלכסנדר מוקדון להחריב את בית המקדש ושמעון הצדיק סידר את הדברים להפך שהשומרונים סבלו, אבל היו מאבקים כל הזמן, כל פעמים, לא בבבל. היום יש לנו מלחמות, זה סוף. מלחמות או לא? ודאי. מלחמות. ודאי. וזה אחד מהדברים שמשכנע אותי שאנחנו נמצאים בתקופת המשיח. כי כתוב במדרש שהמלחמות לא יחזרו עד זמן המשיח. הכוח של עם ישראל ילחם נגד אויבים נלקח בביתר ונגמר שם. עד ימות המשיח לא יהיה לנו כוח ללחם. אם אנחנו נלחמים, גם עכשיו עם החיזבאללה והכל זה, זה סימן שאנחנו בתקופת המשיח כבר. זה אחד הדברים שצריך לשכנע את כולנו שאנחנו רוצים בזמן המשיח. כתוב בפרשת בלק, מחץ בתי מואב וקרקע כל נשת, שהיהודים יקו את האויבים מסביב. אומר הרב חיים הקדוש, זה המשיח שיבוא שלא בדרך, שלא ניסי, כשאנחנו לא נזכה, הדברים יתגדלו בדרך הטבע, ככה זה יהיה. אז זאת עלה מלחמות, בארץ ישראל יש מלחמות, בארץ ישראל יש בית מקדש, בבבל אין בית מקדש ואין מלחמות. לכן שם תפסו דבר צדדי מאוד, נר, את הנס של הנר. בארץ ישראל לא מדברים על הנס של הנר בכלל. לא זה מה שמעניין אותם בארץ ישראל. בארץ ישראל מעניין אותם בחנוכת המזבח, הניצחונות, ולא הנס של השמן בכלל. נס השמן לא מוזכר לא במשנה, לא בירושלמי, לא במדרשים של ארץ ישראל, כלום. מדברים על המלחמה ועל חנוכת המזבח. למה? בארץ ישראל היה נס קבוע בנורה, אז מה זה מעניין? כל יום הנר המערבי היה דלק בנס, אז מה אכפת להם עוד נס? זה לא תפס את זה במקום בכלל. כיוון שהנס של השמן היה כל יום, נר המערבי היה דלק בנס. ממילא, מה זה חשוב? 8 ימים, יום אחד זה לא משנה. זה לא משנה. לכן בארץ ישראל נס השמן לא תופס בכלל מקום. והדחים במקורות של ארץ ישראלים שואלים למה במשנה אין את העניין הזה של בכלל נס חנוכה. אז החתם סופר רצה להמציא איזה רעיון יפה, אבל זה לא נכון. רעיון שלו מאוד יפה, הוא אומר ככה, כיוון שהחשמונאים בגדו במשפחת בדוד, לא נתנו את המלוכה לדוד, ו... רבי הוא מצאצאי דוד המלך, אז ברוח הקודש נשמעת ממנו, כשהוא ערך את המשנה, אז הרוח הקודש, בגלל שכאילו לעשות מחאה נגד החשמונאים שלא מסרו את המלוכה לבית דוד,
לכן נשמת ממנו ברוח הקודש. זה יפה מאוד להגיד ככה במשנה, אבל לא במדרש פסיקתא דרב קנא. עושה דבר, פסיקתא דרב קנא לא מזכיר גם כן לא את נס השמן בכלל. מדרשים של ארץ ישראל לא מזכירים את נס השמן בכלל. לא המשנה, לא הירושלמי ולא המדרשים. וכמובן לא ההיסטוריונים, מכבים, פלביוס, אף אחד לא מזכיר את נס השמן. בזמן חנוכה היה כבר ציבור בבבל, היה מרכז כל הזמן. בבבל, הוא היה חזק? חזק מאוד, הפוך. הפלש היה בארץ ישראל. הם לא עלו לארץ. כן, אבל אחרי מאות שנים, עדיין החוזק היה הזמן. בבבל? כתוב ככה, אלמלא בבל כבר נשתקרה תורה בארץ ישראל, הלל בא מבבל, חייה בא מבבל, הלל שחידש את הנשיאות בארץ ישראל. הוא בא מבבל, קראו לו הלל הבבלי, זה השם שלו. אז מה בבבל? משנה הייתה בישראל? בארץ. אז מה היה בתקופה של משנה בבבל? כלום. דף לבן. היה כיהודים, אבל מבחינה היסטורית זה דף לבן. מבחינה כתיבת חכמים? לא, מבחינה היסטורית, לעם ישראל, ברגע שיש תורה בארץ, אז יורד דף לבן על הגולה. כמו שהיום, אחרי שארץ ישראל הופכת את המרכז, הגולה הופכת להיות צדדית, משנית. כשאין ארץ ישראל, אז הגולה פורחת. תלמוד בבלי בא בדיוק כשהתחילו הגזירות של הנוצרים להשתלט על הארץ. זה היה אלטרנטיבה. עד שאנטונינוס עוד נתן כבוד לעם ישראל, עוד היה בארץ ישראל המשנה. ברגע שהרומאים התחילו להיות נוצרים והתחילו לעשות צרות, אז התלמוד עובר לבבל. אמנם תקופה קצרה עוד יש תלמוד ירושלמי, אבל התלמוד בבלי זה עיקר הופך להיות בסופו של דבר. כי בארץ ישראל נגמרה הגדלות. אז תזכרו, מוכרחים פה להתפעל, אני חושב שאין ברירה אחרת. מי שלא יודע את ההיסטוריה משחק, חושב שכל דרך חנוכה, שחנוכה זה הנס. אני, אפילו הגמרא, וזה מדהים, הגמרא אומרת ככה, מהי חנוכה? באמצע. זאת אומרת, הגמרא ככה, עוסקת סוגיה שלמה בהלכות חנוכה. פתאום עוצרים, רגע, מה זה חנוכה באמת? זה הגיוני, כל העסק הזה, לפי מה שאני מדבר, זה מאוד הגיוני. פתאום עוצרים, רגע, אתם מדליקים נרות, אבל מה זה חנוכה? אומרת הגמרא, מהי חנוכה? מה זה חנוכה? כשנכנסו היוונים להיכל, טימאו את כל השמנים, כשגברה מלכות בית חשמונאי לא מצאו אלא פח אחד והדליקו ממנו שמונה ימים, ולשנה אחרת כבר בעשרום ימים טובים בהלל והודיה, אפילו כשמזכירים את הנס, לא מזכירים איך היו לדלק נרות. לא מזכירים נרות, מזכירים רק הלל והודיה. אפילו הברייתא, שכבר מזכירה את הנס השמן, היא לא מזכירה את חיוב הנרות. הלל והודיה בלבד. הדלקת נרות חנוכה התחדשה בגולה בבבל. שם אין מלחמות, שם אין בית המקדש. צריך משהו שיהיה סיבה. אז התחילו להזכיר את הנס של השמן, אין כבר את הנס יומיומי, אין את המלחמות, אין את בית המקדש. אז צריכים להזכיר נר מצווה בתורה אור. כי זה מה ש... לכן כתוב כבר בגמרא, במחשכים הושיבני כמתי עולם, זה תלמודה של בבל. בבל היה חושר גמור, מי יאיר אותה? התלמוד. כמה נרות יש, שאתם יודעים, 36 נרות יש בחנוכה, חוץ מהשמש. בדיוק כמסכתא של הבבלי. יש כאן דבר מעניין מאוד, אם לא תלכו עם השיטה הזאת ואם תדעו את מה שאני יודע, את האינפורמציה של ההיסטוריה, אז יהיה לכם בעיה גדולה. אבל ספרה שמונה ימים. שמונה ימים ארך להם המזבח. ארך להם להכין את המזבח, כך כתוב במקורות. שתי מקורות יש. מקור אחד כתוב שארך להם שמונה ימים את המזבח. מקורך שני היה שמצאו שמונה שפודים ברזל שמזה עשו מנורה. עשו מנורה מחדש? מנורה ארעית עשו. עשו מנורה ארעית. בהתחלה עשו מנורה ארעית ואחר כך עשו מנורה.
לכן הגמרא שואלת, מהי חנוכה פתאום? אחרת אין הסבר מדוע הגמרא ככה ניצבת, שואלת. חסר כיסאות, אני הולך להביא כיסאות אולי. יש מספיק כיסא. זמני, זמני כיסא של אבא עכשיו. אפשר להשתמש? מה פתאום הגמרא שואלת, מהי חנוכה? אשי אומר, על איזה נס קבוע, זה השאלה הייתה באמת, על איזה נס קבוע. לפי זה אתם צריכים להבין יפה מאוד מה השאלה הייתה. השאלה איזה חנוכה יש לנו, חנוכה של מלחמות או חנוכה של שמן? זו השאלה של הגמרא. הגמרא אומרת, החנוכה שלנו זה חנוכה של שמן. אף על פי שבגמרא לא כתוב נרות, בברייתא לא כתוב נרות. זה לא, זה כבר, מישהו לפניי שם לב. הרבי יהושע מקוטנה. איפה זה קוטנה? בפולניה או ברוסיה? קוטנה. קוטנה? קוטנה. כנראה פולניה. החנוכה הזו יצוק קצת ידי חובה גם על המלחמות בצפון. זה חנוכה ישראלית. כן. חנוכה ארץ ישראלית זה מלחמות. אבל גם יש בבלית שם. תכף אם אתה רוצה אני אראה לך שיש גם חנוכה בבלית. ומשמעות אור לגויים גם? כן. אקטואלי. אקטואלית, אני לא יודע מה יהיה עם הגשם, הגשם קלקל לנו. הזמנו ליום שני את הנציגים הגויים להדליק נרות חנוכה ביום כבר, היום השמיני. זה סימבולי רק לעשות את זה. הבטיחו שלושה לבוא מפנמה וקוסטה ריקה וגואטמלה לבוא, המשוגרים לבוא. להדליק נרות חנוכה של ניצחון. החשמון, המאמינים באלוקים נגד עובדי עבודה זרה. יש עוד אירוע אחד שקרה לפני חנוכה או בזמן חנוכה. הארכיירי זה אחד מגבוהים באוקראינה. הוא היה בפומבי שיר גמנון ישראל, עם דגל ישראל. יש ביוטיוב. מה זה התפקיד שלו? הוא אחד, מאחד הכנסיות, אחד מכנסיות, ארגונים של כנסיות. אבל לא ירד איקס מהחוזה. важно, что они отделились, скажите, что они отделились от русской церкви. Ну и что? Что нам с этого? זה דבר אחד. זה שהם מברכים ישראל, אבל תהי не поют наш хим. מי שמברך ישראל, אמור לקבל ברכה. זה רואים פה, השינוי... מה עשו שם? הוא הארכיירי אוקראיני של אורתודוקסי. היה שיר גמנון של ישראל. בפום, יש ביוטיוב. עם דגל ישראל. שיר ברוסית. בכל מעשה ספורטאי, כל פעם שרים גמנון. ובאיזה יום זה היה? לפני שלוש שנים כבר האפיפיור הודיע להפסיק להתפלל על היהודים שהתנסו. לתת כבוד. עוד פעם חנוכה. כי חנוכה זה הניצחון של המאמינים באלוקים נגד עובדי אלילים. כי אם לא היה הניצחון הזה, אז העולם היום היה כולו הלניסטי. הניצחון של החשמונאים נגד ההלניזם. זה היה חשוב מאוד לעולם. זה מה שאנחנו קראנו לגויים, לבוא לחגוג את החג הזה, שזה חג עולמי. וזו עובדה שהנרות חנוכה מדליקים היום בכל מקום. אני עצמי הדלקתי פעמיים בהונגריה, פעם אחת בעיר וספרים, פעם אחת מול הפרלמנט בבודפסט. אז רואים, חנוכה זה דבר שלא שמים לב. הפוסקים של פעם אמרו, או למשל המשנה ברורה אומר, אין פרסום הניסה לגוי, אין תועלת כזה. היום אני רואה שזה העיקר החנוכה. דמוקרטיה, זה מהלניזם? מהלנים, כן? מהיוונים? מיוונים, כן. או. דמוס קרטוס, זה מילות מילים זה היוונים. כן, אבל שורש שם. זאת אומרת שחנוכה גם... גם נגד את זה. בסוף.
אז בואו נסכם את הדברים הללו ככה. זאת אומרת, בארץ ישראל, בארץ ישראל עיקר הנס היה, לכן בעל הניסים, תסתכלו בעל הניסים. בעל הניסים לא מוזכר חנוכה, שנרות. על הניסים אין חנוכה שנרות. הדליקו נרות בחצות קודשך, לא כתוב נס. כתוב שהדליקו נרות. אמנם החתם סופר רוצה להגיד שזה מספל את המנורה, אבל לא כתוב הנס. כתוב ש... גם זה לא מסתדר לי. כתוב בחצרות, לשון רבים. היה צריך להגיד, לא מדליקים בחצרות את המנורה. אפילו אם נגיד שאותו יום הוציאו את המנורה לחוץ להדליק, למה חצרות? הרבה חצרות. בתנ"ך כתוב שאור הנר היה מסמל שמחה. אם יש רב תשובה חצרות? לא, חצרות זה שמחה. נרות של שמחה. שמעת מה שאני מסביר, אם אתה שואל אותי זה ההסבר. נרות של שמחה, כתוב בירמיהו שכשיהיה חורבן, אז כתוב כך, והשבעתי לא יהיה לא כל ששון ולא כל שמחה, לא כל תחתן ולא כל כלה ולא אור הנר. אור הנר סימל אצל היהודים שמחה. לכן אני אומר, חצרות, הדליקו נרות חצרות קודשך, זה על פי ירמיהו, מה שירמיהו מסמל שזה סמל של שמחה, לא יותר. לא כתוב שם שום דבר של מנורה. כתוב שם, לכן כתוב שם לא שם חצרות, לא שם רבים? כן. שמעתי השנה תשובה, שכתוב חצרות מפני היו צריכים להביא אור אש מהמזבח. מה זה חשוב? זה חצר אחר. זה לא נכון. כדי להדליק את המנורה. איזה מנורה? של בית המקדש. לא חצרות. היו צריכים להביא אש מהמזבח שהיה בחצר אחר. לכן זה היה קשור יותר מחצר אחר. אחד, המזבח היה בחצר אחר מהמנורה. לכן זה רבים. זה לא יכול להיות. המזבח צריך להיות במקום שלו, וכל פעם זה מאותו מקום מדליקים. לא יודע, לא חשוב, זה לא משנה, זה לא נושא שלנו. אני לא מבין מה שאתה אומר, וזה לא הפירוש שלי. הפירוש שלי הפשוט הוא חצרות קודשך, זה דקת נרות של שמחה, כי לא כתוב נס השמן בכלל. כתוב שם רק המלחמה. לא כתוב מה? לא כתוב נס השמן בכלל בעל הניסים. על הניסים כתוב על המלחמות, לא נשאר, אין שמן שם. אין משהו? אין שמן. אין, לא מזכירים שמן. שום שמן לא מוזכר שם. זה חנוכה ארץ ישראלית. לכן אני אמרתי לכם, אם לא תקבלו את הפירוש שלי, אתם תתקשו מאוד להבין מה קרה. לכן אני שואלת מהי חנוכה. אני שואלת מה זה חנוכה בכלל. מהי חנוכה? איזה חנוכה יש בעולם? אז תזכרו מה שאמרתי לכם. חנוכה ארץ ישראלית, יש חנוכה ארץ ישראלית, יש חנוכה... רגע, יש אין לו כיסא. אין לו כיסא? יש. הכל בסדר. אה, באמת. יש שתי חנוכות, הרב אומר? כן, יש חנוכה ארץ ישראלית, שזה חנוכת המזבח. יש חנוכה בבלית על נס השמן. שמן זה מסמל את החוכמה ואת התורה. בבל, אין מלחמות בבבל. אין בית המקדש בבבל, אז מה צריכים לחגוג? רוצה לחגוג משהו ממשי. את נס השמן, כיוון שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאהרון הכהן שהנרות יאירו לעולם. שהנרות יאירו לעולם. נרות המקדש יאירו לעולם. אני אסביר לכם קצת את הנושא הזה של נרות המקדש. מה זה נרות המקדש? מנורה של המקדש זה שבע קנים, כנגד שבע חוכמות, ולדעתי גם כנגד שבע מצוות בני נוח. הבסיס של התורה זה שבע מצוות האלה לגויים. כי השמש, זאת אומרת, הנרות בית המקדש זה להאיר החוצה. החלונות היו חלונות סגורים אטומים. כתוב שם, למה להוציא את האור החוצה? לשנות את העולם. זה חנוכה אמיתית היום. אני רוצה להגיד שלדעתי יש שלוש חנוכות. יש חנוכה ארץ ישראלית של פעם. מה זה? בלי נרות. רק... היה נרות, אבל נרות ניצחון.
נרות שמחה, לא נרות חיוב. לכן יש מהדרין, מה פתאום יש מהדרין מן המהדרין? למה יש פתאום בחנוכה הבדל בין מהדרין למהדרין למהדרין? מה ההבדל ביניהם? אין מצווה כזאת באף מקום שתעשה מה שאתה רוצה. מהדרין, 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 עיקר הדין. למה? כי היו מדליקים נרות שמחה, ולא היה רק חיוב. כשבאו לקבוע חיוב, אז קבעו את מה שהיה בעבר. היו כאלה שמדליקים ככה, והיו כאלה שמדליקים ככה. אמרו, עכשיו יש חובה. חובה להדליק נר אחד. אתה רוצה להיות מהדרין, תדליק לכל אחד. אתה רוצה להיות מהדרין, מהדרין, תדליק לפי המספר ימים. אבל זה הכל בא מרצון שלהם. לא היה חיוב להדליק נרות. לכן כתוב במשנה, תסתכלו במשנה, לא כתוב. זאת אומרת, הביתה, לא המשנה. המשנה אין כלום מחנוכה. רק דרך אגב, דינים שכתובים בזמן חנוכה, אבל לא יותר. זה תלמוד. זה תלמוד הראשון. זאת אומרת שבסוף... ארץ ישראל היה נס חנוכה, מלחמות וניצחון, והמקדש. מה שהצליחו לעשות את המקדש תנקי ולהדליק נרות. להדליק נרות לא נס השמן, נס השמן לא עניין אותם. היה נס חנוכה כל הזמן, זה לא עניין אותם נס השמן. נס הזה היה יום יום. נר המערבי, אתם יודעים שיום יום היה נס בבית המקדש. הנר המערבי היה דולק פחות שמן ודולק כל היום. בסוף ימים, כשיהיה שלום בכל העולם, לא צריך חנוכה? לא, הפוך. אז יש אור, חנוכה של אור, של שמן, חנוכה של נר. יהיה. זה אני רוצה להסביר ככה. אני רוצה להגיד שיש שלושה שלבים. חנוכה ראשון זה נרות, חנוכה של הגלות זה נרות. היום חנוכה, להאיר את העולם יהיה יותר מכל, הנר של חנוכה יהיה יותר חזק מכל דבר אחר. אתה רואה שמדליקים את זה בכל מקום, בקרמלין, בבית. לכן הנר הגלות הופך להיות נר הגאולה. זה חנוכה השלישית. זה אנחנו מנסים לעשות עכשיו, חנוכה השלישית. יש לי בעיה עם הגשם, אני מקווה שזה לא יפריע לנו, כי זה שטח פתוח צריך להיות. זה מה? איזה שטח? אנחנו עושים את זה בשטח, בינתיים ההחלטה של עיריית ירושלים לתת לנו את מקום פתוח בגן הבונים, תחת החומה, ליד מגדל דוד, תחת מגדל דוד. אי אפשר לחסות במשהו זמני? לא, זה הבוץ, אני פוחד מהבוץ. ביום ראשון? יום שני, יום שני. ביום ראשון לא יהיה גשם. אני יודע, אנחנו יודעים שלא יהיה גשם, אבל הבוץ, הבוץ, אני פוחד מהבוץ. מה רוצים לעשות שם? שם הביאו, רוצים להראות שאפשר לעשות מזבח, עשו מזבח מאיזה שיטה מסוימת. איפה? תחת לחומה במגדל דוד, הגן של מגדל דוד, במגדל דוד להר ציון. שטח ראשי הבא, זה דבר. הזמנתם פוטין? לא את פוטין, הזמנו שגרירים אחרים. יבואו מדרום אמריקה, באים כמה. ברזילאי עוד לא? עוד לא. בינתיים היה שיתופים, אני לא יודע מה זה שיתופים בדיוק, במה שיש ברשתות חברתיות. היה 24,000 שיתופים. 24,000? שיתופים. שיתופים. זה אמור לי שזה לפחות מיליון. מה זה שיתופים? כל קבוצה של וסטאפ, אני יודע מה... אוצ'סניקב. לייקים אולי. לא לייקים. שיתופים. שרינג, אה? קבוצות, קבוצות. אוצ'סניקב, אוצ'סניקב. שיתופים, לא. שיתוף, שיתוף, משותף. קבוצה משותפת, 24,000 קבוצות משותפות. גרופ. גרופ. 24,000 גרופ. גרופ, זה משהו בלתי מאוד מוצלח. הם עשו חשבון שזה צריך להיות בין מיליון לשתיים. אנשים לייקים. זאת אומרת, בייטים. על מה?
על מה שאנחנו, חנוכה השלישית שאני מדבר עליו. אנחנו רוצים לעשות חנוכה שלישית, להסביר לגויים מה זה חנוכה. מה שהתחלתי, אני בעצמי הייתי, זכיתי פעם, פעמיים להיות בהונגריה בגלל זה, להדליק במנורה. להדליק מנורות חנוכה. פעם אחת, בווסטר, פעם אחת בבודפשט, מול הפרלמנט. נרות חנוכה. להראות את ה... לחנוכה לגויים היום. בירכת בהונגרית? מה? כן, בהונגרית דיברתי, לא רק... לא, בירכת בהונגרית? אני דיברתי להסביר להם מה זה חנוכה בהונגרית, לגויים. חנוכה זה לגויים, הסברתי להם. באיזה שנה זה היה? מה זה חשוב עכשיו? אז בואו נסכם את השאלה, מהי חנוכה היא שאלה אקטואלית עד היום. אבל חנוכה באמת. יש משמעות של חינוך בחנוכה? חנוכה אומר בני שכר מלשון חינוך לחלקת המשיח. אנחנו תכף נעשה עוד קצת, חכו, נשלים עוד את העניינים, נעשה עוד סדר בדברים. בינתיים אנחנו מדברים רק על על שני החנוכות. ומתחילים לסמן על השלישית גם כן, שאני חושב שיש כאן חנוכה שלישית, וזה דווקא מתאים לנרות. למה נרות? ולא לפידים, ולא אור גדול, פרוג'קטורים. לומר לנו שכל אחד ואחד יכול להדליק את האור. שלא יגיד אדם, אני נר קטן. זה מחייב את כולנו לעשות משהו. זה עוד עניין, חכו, אבל קודם נעשה סדר. אז אני רוצה להראות לכם שמוכרים להגיד שיש שני חנוכות. חנוכה אחת, זה היה בארץ ישראל, חגיגה של הניצחון על היוונים, וגם כן את חנוכת המזבח. לכן מאור צור, אנחנו מתחילים עם מאור צור ישועתי, חנה אל השבח, תיקון בית תפילתי, חנוכת המזבח. השיר הראשון, הבית הראשון, אחר כך יש יוונים נגוצו עליי, תימו את כל השמנים, זה כבר בית של... זה הגולה התחילה לדבר על הנושא הזה של השבט. למה? הכל זה סימבולי. כתוב, נכנסו יוונים להיכל, תימו את כל השמנים. בהיכל אין שמן. שמן זה היה מחסן מיוחד. לשכת בית השמנים היה, בבית המקדש היה מחסן של שמן. בהיכל היה עמדת רק המנורה. לא היה שם שמן בכלל. זאת אומרת, שהם נכנסו להיכל. מה? אם כן, מה הפשט? לכן אני אומר, זה הכל סימבולי. אולי שמן של מה שהיה במכנרה? חשמונאים. כתוב כל השמנים. חשמונאים. לא, במנורה לא היה שמן. רק שמן של אותו יום. כשאתה אומר כל השמנים, אתה לא יכול לדבר על האחד, אתה צריך לדבר על לשכת השמן. כל השמנים זה כל שמן. לא, כל השמנים של בית המקדש כתוב, לכן לא היה שמן אחר. זאת אומרת, זה מוכרח להיות שהכל סימבולי. המהר"ל מפראג שם לב, אומר, יוון זה גימטריה 66, אחד זה גימטריה 65. אומר, מול הקדושה החיצונית, יוון יותר חזקה. לכן היה צריך את הנס של פח השמן חותם גדול. מה פתאום כהן גדול חותם על השמן? זה לא עסק שלו בכלל. כולם שואלים, איפה הכהן הגדול חותם על השמן? מוכרחים להגיד שזה סימבולי הכל. ואם אין שמן... במילה חשמנאים, חשמונאים, שם יש... מנורה. זה כבר שאלה הלכתית, זה אחד מהשאלות ששואלים. אבל לא מעניין אותי השאלות האלה. זה לא מעניין אותי כל השאלות האלה, כיוון שאני אגיד לכם, יש לי כל כך הרבה קושיות על הסיפור, שאי אפשר ללמוד את זה כפשוטו. שמתי לב שבמילה... מה פתאום אחרי כהן הגדול חותם שמן, חותמו? איפה מצאו אותו? שלא יגנבו? מה פתאום דווקא את הפח שמן הזה מצאו אותו חותם? זה ברור שהכל זה סימבולי. המהר"ל מפראג התחיל עם הנושא הזה קצת. חשמונאים, שם יש שמן, נכון. יש מונה. נכון, חשמונאים. נכון, גם סימבולי. כן, גם סימבולי. יש עוד יותר חזק הסימבולי. הדתיים קוראים להם חשמונאים והחילונים קוראים להם מכבים. מכבים זה מלטוק. שיר פמולות. של מלחמה.
רכבים מלשון פטיש מלחמה. אנחנו קוראים להם שמן, חשמונאים, והם קוראים להם מכבים. עוד פעם, מהי חנוכה? אם אתה שואל את אחרי חנוכה, אתה רואה שיש שני חנוכה, חנוכה חילונית וחנוכה יהודית. לא נכון. לא ממש, יש לך מושב חשמונאים, זה יש שם ישיבה, יש מכבים ראות, זה של הצבא. ספורט זה מכבי, ויש בית ספר, דתי זה חשמונאים, יש בית ספר באנגליה, חשמונאים. מהי חנוכה זה שאלה קשה מאוד, רבותיי, זה לא שאלה סתמית. השאלה מהי חנוכה זה שאלה גורלית להבין שאנחנו לא מבינים בכלל מה זה חנוכה. שבת משולש, מה שאומר? מה? שבת משולש, ראש חודש, חנוכה, שבת, זה מה שאומר? כן, שלושה ספרי תורה יוצאים מחר. כן, אני יודע, אבל זה משהו שאתה אומר. אני עדיין לא יודע להגיד לך על זה. היו דברים כאילו משהו בש... לא היה משהו מיוחד, לא זכור לי על משהו, אני לא זוכר שזה משהו מיוחד. זה אני לא זוכר. אבל זה מה שאני מספר לכם, זה אולי ש... אם תרצה, אז יש לך הסבר. אני רוצה לטעון שיש שלוש חנוכות. יש חנוכה ארץ ישראלית, יש חנוכה של בבל, יש חנוכה של עתיד לבוא. של מי זה? זה של ישראל או בבל? לא, זה של העולם. אבל מה ההבדל? ההבדל הוא ככה. חנוכה של ארץ ישראל לא מזכירים שמן. חנוכה של בבל זה רק שמן. המלחמות נדחה, לא מדברים עליהם, רק בקושי. המלחמה של... והחנוכה השלישית זה חנוכה של העולם. לא, זה מה שהעולם היום מדליק חנוכה, הגויים. חנוכה של הגויים. יש חנוכה ארץ ישראל, יש חנוכה של בבל, ויש חנוכה עולמית, אוניברסלית, זה מה שאנחנו רוצים לחדש השנה. אז מנרה התחילו, סליחה, חנוכיה התחילו להדליק שלא היה מנרה בבית המקדש, או זה כבר היה במקביל? הם באו, לא מצאו מנורה. מדרש אומר שכשהחשמונאים נכנסו לא היה מנורה, מצאו ברזלים ועשו מזה מנורה. לא, המסורת להדליק חנוכיות היה בזמן שלא היה בית המקדש. החיוב, מסורת להדליק נרות, הדליקו גם בזמן בית המקדש. אבל בצורה של חנוכיות. הצורה של חנוכיות, זה נהיה אחר כך. אחרי בית המקדש. לא, זה נהיה במשך השנים, במשך השנים עשו את זה. אחרי קרבן, כן? לא, זה עניין פרקטי, טכני, שזה נהיה לפני אולי 500 שנה, 600. אנחנו לא מוצאים חנוכיות ישנות. שמו נרות, שמו כוסיות, או שמו... מאיפה ביטוי מכבים? מה? מאיפה ביטוי מכבים? מתי התחיל להגיד מכבים? מה, ש... מתי קראו להם מכבים? כן. יש אותו ספר, תרגמו אותו מיוונית, אחד קוראים לו מכבים, אחד קוראים לו חשמונאים, אז אותו ספר. תרגמו אותו בדורות שלנו. אחד קרא לספר הזה מכבים, ואחד קרא לזה חשמונאים. את אותו ספר. כתוב משהו עם חשמל? זה. יהודה. חשמונאי. יהודה מכבי הוא היה, כן? מה? יהודה מכבי. יהודה מכבי כן קוראים למכבי. ליהודה כן היה שם מכבי, אבל לא לכולם. לא לכולם, רק ליהודה קראו מכבי. זה היה הכינוי שלו. בגלל הגבורה שלו או משהו כזה. אז תראו, אני רוצה לומר שיש שלוש חנוכות. חנוכה ארץ ישראלית, חנוכה בבלית וחנוכה עולמית. שכל העולם מדליק. היום כל העולם מדליק נרות חנוכה. לפחות מדליקים בכל ארצות הנוצריות מדליקים נרות. כן, לארצות המזרח זה לא הגיע? הגיע, התחיל להגיע. רק בבתי חב"ד, כן. חב"ד, לא, יש חב"ד שניסה לעשות כבר בסין או משהו כזה. כן. בינתיים זה רק בארצות עשיו. כי עשיו מת בחנוכה. במוסלמיות אין אף... נדמה לי שהיה משהו סיפור לפני ש... יכול להיות, היה ב... יש לי חלום כזה, שהיה... בדובאי, בדובאי אני חושב היה. דובאי, כן. בדובאי היה משהו כזה. יש איזה בית הכנסת בדובאי. הדליקו בשנה שעברה בדובאי. לא, מישהו בתפקיד גבוה במדינה היה משתלט. בדובאי, בדובאי. מישהו ערבי בתפקיד גבוה, מלך או משהו כזה. מה אתך, בדובאי היה משהו כזה, בשנה שעברה זה היה. זה אני רוצה לומר שיש שלוש חנוכות.
חנוכה האחרונה תהיה, זה החנוכה שלנו היום, וזה עיקר החנוכה הזה בשביל הרחוב. אני מסביר לכם, יש לי ראייה יפה, שלושה דברים יש ששייכים לשמונה. ציציות זה שמונה, תפילין זה שמונה, עם שתי התפילין זה שמונה, ונרות חנוכה זה שמונה. הכל זה שמונה. לפני נרות חנוכה, מה אתה אמרת שמונה? אמרתי, מה? אמרת משהו, שלוש דברים, אני לא תפסתי. ציצית שמונה חוטים, תפילין שמונה, וחנוכה שמונה נרות. שני, שמה? תפילין, יש שתי התפילין ביחד זה שמונה פרשיות. למה? כי שמונה דברים צריך ללמד את העולם. זה מעל הטבע. זה מעל הטבע וגם אחרית הימים. זה שמונה זה אחרית הימים, זה סמל של אחרית הימים. לכן הציציות היום בחוץ. מה שלא היה בזמני, שהייתי ילד, אף אחד לא היה מי זה זאת. תפילין, חב"ד מניחים תפילין בתחנות אוטובוסים, בשדות תעופה, בכל מיני מקומות פרסיה. ודבר שלישי... בתהילים שמינית, מה זה? מה? בתהילים יש מילה שמינית. יש שמינית, כן. מה זה? אני לא יודע עכשיו מה זה, אבל אני רוצה... אני רוצה להראות לכם, על הציצית כתוב בזכריה שיבוא הגויים לתפוס בציציות, להגיד לנו, רוצים ללכת ביחד לעבודת השם. מה ההפטרה של חנוכה, שבת חנוכה? השבת אולי לא יהיה הפטרה, שבת ראש חודש יהיה. השבת יהיה ראש חודש. אבל חנוכה רגילה, מה ההפטרה? ונלוו גויים את השם. ונחל השם ציון, ונלוו גויים אל השם. מה זה נלוו? יבואו ללוות אליו, נצטרף ללוות. חנוכה הפטרה היא ונלוו גויים אל השם. שמינית, אתה מסליניסט. נהיית. שמינית. שמינית, לא שמינית. שמינית זה רבי ישראל מוזיקן אינסטרומנט. שמיני, מסליניסט. אז כתוב דווקא הפטרה של חנוכה ונלוו גויים אל השם, ונלוו עמים רבים אל השם, והיו לעמו. אז אני רוצה להגיד שזה החנוכה של השדור שלנו. יש לנו שלוש חנוכות, חנוכה ארץ ישראלית, חנוכה של גלות וחנוכה של גאולה. כך זה יוצא לפי מה שאני רוצה להסביר את העניין הזה. לכן הסמל של מדינת ישראל זה מנורה. אבל עדיין בלי שמן. אז הדליקו שלוש חנוכיות של אזרחים, זאת אומרת מזרחים, בבל, אנחנו ועולם? אני אומר שיש... כן, הנרות של ארץ ישראל היו נרות שמחה. היו, אני יודע, מה יהיה? נרות עכשיו? לא, מה יהיה אחר כך בשלישית? רק אחד נרות? אני אמרתי להם רק אחד. הניצחון של עבדי השם את עבדי האלילים. אז אנחנו נפסיק את הנרות שלנו. לא, אנחנו נדליק את שלנו, לא, לא, אני... זה לא משנה אחד לשני, זה לא... גוי ציצל אליי מגרמניה לפני כמה שנים, שאל אותי אם מותר לו להדליק נרות חנוכה. אמרתי לו, בוודאי שמותר לך, אבל תדליק רק אחד, יום הראשון. למה? כי הניצחון שניצחנו את הגוי, את עבדי האלילים, זה שייך לך גם כן. הוריד את השפופרת, אבל אחרי כמה דקות הוא חוזר מטפן אליי, הוא רוצה את כל השמונה. שידליק, מה יש? אמרתי לו, תדליק גם את השמונה, אבל הייתי צריך להסביר לו, להסביר לעצמי, למה שמונה. אז הוא מצאתי שהסבר פשוט מאוד, שבעה מצוות מנוח, וכל החובות המוסריות שחייב כל אדם לשמור. מה? מה הוא הסביר? לא, אני הסברתי לו לעצמי, שבע מצוות מנוח זה שבע, והשמיני כתוב ברבי ניסים גאון, שהגוי חייב לשמור חסד, תפילה, כיבודה, וכל המצוות המורליות. זה שמונה דברים צריך ללמד את הגויים. לכן הציצית זה, מאז אני מסביר שהציצית זה שמונה, התפילין זה שמונה, כתוב, התפילין זה תוספת להטיף לאחרים. כתוב, וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא אליך, ויראו במכה, אלה תפילין שבראש. רואים מכאן שיש את ה... הכל זה שמונה, ולכן אני אומר שנרות חנוכה של, של התקופה האחרונה זה נרות הגאולה. כתוב משיח, אומר בני יששכר, מה זה משיח? ראשי תיבות, מדליקים שמונת ימי חנוכה. אם כך, אנחנו נמצאים היום בחנוכה השלישית. זה מה שאני רוצה לטעון, שאנחנו... השנה, אם זה יצא לפועל, שהשגרירים שיבואו מגואטמלה וקוסטה ריקה ופנמה, לפחות השלושה האלה שאמרו שיבואו, אולי יבואו בינתיים עוד, זה היה לפני כמה ימים שידעתי שיודיעו שיבואו.
אם יבואו עוד שגרים, זה יהיה סימן שאנחנו... למה הם יבואו? להדליק נר חנוכה בשמיני, בבוקר. בשמיני. בשמיני ביום. משיח, משיח הוא גם שמיני. נותנים לו שמן על הראש. משיח, משוח, כן. משיח זה, כן, משוח בשמן. בשמיני, אתה מנה? שמן, בשמן. הוא יהיה שמיני אחרי שיש שמן על הראש, הוא יהיה שמיני. משוח, למה שמיני? ממילה שמן. שמן, שמיני. שמן. אתה יודע שמספר שמונה זה גם שכולל את השמן, אתה צודק שמספר שמונה כולל שמן גם. יכול להיות, אתה צריך לחשוב על זה, אם זה קשור לעניין שלנו או לא, אבל כל פנים, זה דבר אחד. עכשיו נלך הלאה. אם קיבלתם את הרעיון הזה שיש שלוש חנוכות, נמשיך עוד קצת ונראה לכם מה שכתוב בתורה. אדם, אני אמרתי לכם כבר כמה פעמים, אם אתם לא זוכרים, אני אזכיר את זה, שחנוכה התחיל אצל האדם הראשון. אדם הראשון שעשה חגיגה שמונה ימים, עוד פעם שמונה, היה צם שמונה ימים כדי לבטל את הגזרה, הוא חשב שכבר העולם עומד להיסגר, הלילה גודל וגודל וגודל, ואז ממילא כל העולם ייסגר, צם שמונה ימים, למה שמונה ימים? עוד פעם שמונה, תזכרו את המספר שמונה, שוב, נדגיש שמונה ימים. בבריאת עולם, מה היה היום שמיני? מה עשה כדאי? לא יודע, יום שני כאלה, לא יודע, אבל לכל פנים, אדם הראשון צם שמונה ימים, וכשהוא ראה שהיום הוא חוזר וגדל, חגג שמונה ימים ועשה איזו חגיגה של 16 יום, קבוע 16 יום. לדעתי שם נולד המשיח, בחגיגה הזאת. 16, לא הבנתי. אדם הראשון צם שמונה ימים כי הוא ראה שהיום הולך ונהיה יותר קטן. זה מ-25 לדצמבר עד 1 לינואר זה נהיה יותר קטן. היום זה 22 לדצמבר. צם, לבטל את הגזרה. אחרי שהוא ראה שהיום חוזר וגודל עשה שמונה ימים חג. לשנה אחרת הוא החליט לעשות כל ה-16 יום חג לתמיד. ובאו עובדי אלילים ועשו מזה חג לעבודה זרה. זה הקריסמס וה-1 לינואר. בא הקדוש ברוך הוא ועשה את חנוכה כדי לתקן את הטעות הזאת. אבל זה רק שמונה? מה? זה רק שמונה אחת. השמונה השנייה איפה תיקנו? בזין כיסלב. כשהנוצרים נתנו לנו את המדינה. זה ביטל את השקר הנוצרי שאמרו שהיהודי הוא יישאר בגלות נצחית, האוסבר. היהודי הגלותי יישאר לעולם בגלות כי הוא לא רצה להיות נוצרי. הם בעצמם נתנו לנו את המדינה. באיזה יום? ביום שהאדם הראשון התחיל את הצום שלו. אז לכן היה שני זמנים. חנוכה תיקן את החצי השני. והחזת המדינה באום תיקן את הראשון. היה פעמיים, ביוזיין כיסלב וקפה כיסלב. קפה כיסלב זה חנוכה, יוזיין כיסלב זה החזת המדינה באום. זה הלבן, החוברת הלבנה, זהו זה. זה תיקן את ה... זה. ואז בא משיח. למה בא משיח? ככה אני חושב, זה כבר הסבר שלי, אני אגיד לכם מה היה. כתוב שאדם הראשון נתן 70 שנה לדוד, שיתקן את מה שהוא לא יכול היה לתקן. מתי זה קרה? הוא ראה שהוא עשה חג לשם, והחג של השם שעשה לשם הפך להיות עבודה זרה, אז הוא הבין שלא הוא יכול לתקן, אז הוא החליט שצריך להביא את דוד המלך שיעשה את העבודה. מצטער אחר כך. מה? אחר כך מצטער. לא, אני אומר, שזה הוא נתן 70 שנה לדוד. אני חושב ששם זה התחיל. באותו זמן שהוא ראה שהחגים שלו הופכים להיות עבודה זרה במקום להיות לשם שבעים, אז הוא נתן לדוד. והחשמונאים טעו, למה חנוכה יש לנו... החשמונאים גמרו את התפקיד בהיסטוריה שלהם ואין לו נשאר זכר. אתם יודעים שכל החשמונאים הושמדו. לא נשאר מהחשמונאים אף אחד. אומר הרמב"ן, למה? כי הם לא המשיכו את זה למשיח. לא העבירו את התפקיד לדוד. זה החנוכה השלישית של דוד המלך. אני קראתי לגויים להר ציון, אבל הר ציון לא יכלו לעשות את זה, אז זה יהיה, על יד הר ציון זה יהיה כל החגיגה. יום שני בבוקר. אומר להיות חגיגה ב... למה רצית בהר ציון? זה לא אפשר היה. אבל למה רצית? הר ציון כתוב, בהר ציון זה גימטריה המשיח. עלו משים בהר ציון לשפוט את ההריסה, רציתי שיבואו כולם להר ציון. דוד המלך שם, רציתי לקרוא להם להר ציון.
אני מסביר בחוברת החדשה גם כן עוד הפעם את החשיבות של הר ציון, למה הר ציון דווקא קראנו להם. זה יהיה ליד הר ציון דווקא. זאת אומרת, אם המזג האוויר יאפשר את זה, אז יהיה שם בעזרת השם. אז אתם מבינים ככה, אז תזכרו, שני דברים יש כאן. א', שחנוכה זה מתחיל באדם הראשון ונגמר בזמן המשיח. ב', שיש שלוש חנוכות, לפי איך שאני מסביר. יש שלוש חנוכה, חנוכה של ארץ ישראל, חנוכה של גולה וחנוכה של גאולה. בארץ ישראל עכשיו אנחנו יכולים להכריז, ואם אתם רוצים אני אוסיף לכם סתם רק משהו נחמד, צדדי לגמרי. כתוב, מי שרגיל בנר, יש לו בנים תלמידי חכמים. מה זה רגיל? דואג שנדליק נרות יפים בחנוכה. במיוחד עושה. עושה נרות גדולים, יפים במיוחד. יש לבנים תלמידי חכמים. אז אני רציתי להגיד גם הפוך. מי שיש לתלמידי חכמים, סימן שיש לה איזה קשר לחנוכה. עכשיו בואו נספר לכם. בערב חנוכה רצו לעשות תיק, המליצו להעמיד את נתניהו למשפט. מה קרה? את מי? את נתניהו. המשטרה המליצה להעמיד את נתניהו למשפט. כן, ועשו. בערב חג. מה עשה הקדוש ברוך הוא? למחרת התחילה המנהרות בלבנון. חנוכה התחילה בלבנון. שכחו מהעסק הזה כבר. עסקים כל הזמן עם... הם טוענים שבמיוחד הוא עשה את זה. לא משנה. אפילו אם זה נכון, אבל אתה יודע שדבר כזה מכינים שנים. אם היה יכול לחוץ על הכפתור בדיוק בחנוכה, עכשיו תסביר לכם למה זה מעניין כאן. כשהוא... מפעל, מפעל גדול. לא, אני אסביר לכם מה שכאן מדהים, אם אתם רוצים, בעיניי זה מדהים. כשהוא נבחר לראש ממשלה, זה היה פרשת בעלותך את הנרות, מה שקוראים בחנוכה. לי זה לא אמר שום דבר, אבל לי זה לא אמר כלום. צלצל אליי תלמיד מדבר ירושלים שלמד פעם, היה לפני 20 וכמה שנים, אמר, תראה את הגימטריה. בעלותך את הנרות יוצא בנימין נתניה, ראש ממשלה. מה? גימטריה. למה? הוא הראשון שמאיר את העולם של היהודי. ראש ממשלה הראשון שיש לו ילדים יותר טוב ממנו. אפילו בגין לא זכר. יש לו ילדים שומרי תורה מצוות. שתי ילדים, בת ובן, שומרי תורה מצוות. אז אני רוצה לומר ככה. כתוב, מי שבחנוכה יש לו בנים טובים. אז אם יש לו בנים טובים, סימן שיש לו חשר לחנוכה. זה עובדה. הגימטריה של בעלותך את הנרות שקוראים בחנוכה, וזה חנוכה שממשיך לדורות. נרות חנוכה, אומר הרמב"ן, בפרשת בעלותך את הנרות, אומר הרמב"ן שנרות חנוכה זה פיצוי לאהרון הכהן. הכל בחנוכה. נתניהו תמיד בחנוכה יש לו הצלחה. זה מעניין. אפשר מנתניהו לנסות ללמוד. באיזה מערכת חינוך הילדים שלו... יש לו... בגן אני יודע שהילד האחרון שהוא דתי, למד כבר בגן דתי. הוא סיפר לפני 23 שנה, כשהיה בחירות, אז הוא אמר, הבן שלי בא הביתה ושר אדון עולם, צוחקו כולם עליו, שמתגאה בזה שהילד שלו יודע לשיר אדון עולם. אתם זוכרים את זה. אבל זה מסמל שלא אכפת לו להיות יהודי. הוא מאומן לתיאבון ולא מאומן להכיס. כל הכבוד, הוא נתן אותו לגן ילדים דתי. גן ילדים דתי היה לו. אבנר הזה. זה למה בגן דתי. זה לא אכפת. זה מעניין ללמוד, זה שיעור למשפחות אחרות. לא, אני רוצה לומר לך, ברגע שלא היה אכפת לו שהילדים שלו יהיו דתיים, זה סימן שהוא לא נגד היהדות. זה לזכותו. בזכות הבנים, אני סובר שכל הצלחה של... בזכות הבנים, הוא נמצא בזכות הבנים. יכול להיות. זה נראה מאוד מעניין, אם אני, שלכאורה אני צודק בכל העניין הזה, שמישהו שאל אותי, בשבת אני דיברתי שכ"ד תמיד זה זמן של דברים מאוד גדולים, כ"ד כסלו, כי ככה דיבר חגי הנביא. שאל אותי, מה אני אגיד להם בשבת הזה? יש לי הרבה מה להגיד להם. בנימין נתניהו, מבצעי בנימין נתניהו יוצא
אם תיקח את כל השלושה המילים ככולל, יצא מנהרות חיזבאללה בלבנון, יצא מבצע בנימין נתניהו בגימטריה. זה לא פשוט, זה אי אפשר להכין דבר כזה ביום אחד, מיום ליום. זה שטויות, תגיד ככה. במיוחד שהוא דיבר על זה כמה שבועות קודם. יש משהו משותף שטראמפ והוש רודפים את התקשורות שם ופה. ברור. אחד על השני, ורודפים לחיות. ברור, בגלל שהם עושים דברים טובים. התקשורת זה התפקיד, אנחנו מתפללים בראש השנה, ביום כיפור, בכל הראשונות, בכל התקפות צפייה, תסגור את הפה של הרשעים. אז תזכרו, לדעתי יש שלוש חנוכות. אני מקווה שחנוכה אמיתית, זה החנוכה השלישית. תודה רבה, כבוד הרב. חנוכה שמח לכולם. זהו, זה עתה. חודש טוב, חנוכה שמח. זה, זה.